יאללה, קצת נורי. יורים במקום ראשון. טוב, אז ככה. מה התחפשת על הזה? אני המקום הראשון, סתם. המקום הראשון, כדורי 0.25. מקום שני, הרגבת. והמקום השלישי, האפייה היפה שלנו. תלם את ארבעתנו ביחד. והפרסים הם, מקום ראשון זוכה באימון חינם, חולצה של טקטיקל זון ונעליים של טקטיקל זון לבחירתו. מזל טוב, תתחדש. מקום שני... ככה, מקום שני, חברים. מקבל אימון חינם, חולצה של טקטיקל זון וידית אחיזה או ידית הסתערות. לשדרוג, לבחירה. ומקום שלישי, לקבל אימון חינם וחולצה של טקטיקל זו. שווה היה להתחפש, שווה היה להתחפש, חבר'ה. טוב, מזל טוב, התחדשו. סיבוב אחרון, מה שקורה זה סיבוב של ריספונים. תקשיבו טוב איפה הריספונים, כדי שלא תתבלבלו. אוקיי? הקבוצה האדומה, חבר'ה, תקשיבו טוב. תמיד יש עם זה בעיות, תקשיבו טוב. נו, חבר'ה. עוז וכל וואן בולט, אולי תכבדו אותנו, תבואו כדי שתשמעו גם. אפשר לרוץ עכשיו. תשמעו, הריספונים זה כזה דבר, אוקיי? הקבוצה האדומה תהיה כאן, הריספון שלה זה החביות האדומות שם. כשאתם יוצאים, אתם לא מתחילים לראות עד שאתם לא עוברים פה את הרימת זבל, בסדר? לא לעמוד מאחוריה ולא לעמוד מאחורי הארון שם. מה? אדום, אדום. חביות האדומות זה הריספון. מהחביות יוצאים, מתחילים לראות כשאתם מגיעים פה לשלט, השלט הלבן הראשון, בסדר? הקבוצה הצהובה, הריספון שלכם, זה איפה שהמעגל, מאחורי המעגל בסך הכל, אוקיי? יאללה, אז אדומים פה, צהובים בפנים.